תראו, אנחנו עומדים לדבר עכשיו, מוטי ואני, על עניינים שאנחנו לא מבינים בהם כהוא זה. אבל אמרו לנו שכל תוכנית שמכבדת את עצמה צריכה להיות קשורה איכשהו לפייסבוק. אוקיי. שימו לב. אתם רואים את השטיח הפרסי הזה? כן. יש לנו ברקוד. עכשיו, אם אתם משתמשים בטלפון חכם, ואתם מקרבים אותו כדי לפענח את הברקוד הזה, אני לא ידעתי שבכל טלפון חכם יש מכשיר בפענח ברקודים. אתה ידעת? מה? לא ידעת, נכון? אז אתה מקרא, אז מה קורה אז? רגע, מה קורה אז? אז קורה איזה פלא, ובאופן אוטומטי זה מקשר אתכם לפייסבוק, ואז אתם יכולים לכתוב לנו לייק. ואתם יכולים לכתוב לנו לייק. ויהיו לנו המון לייקים. עוד לייקים. אני שאלתי לתומי, למה אני צריך לייקים? זאת אומרת... ואז חשבתי לייק, חשבתי על לייק. חשבתי שאתה מקבל לייק, זה כמו שכלב חביב שאתה אוהב, שולח לשון ומלטף לך את כף היד. אז לייק ועוד לייק אחד ועוד לייק אחד. תשמע, זה לא ככה. יש ערך. אבל למה אני צריך 500,000? למה אני צריך 500,000? מה? 500,000 לייקים. מה זה עושה לי? קודם כל אתה יכול להגיד, שמע, יש לי 500,000 לייקים. זה כבר משהו. יש לי 500,000 לייקים. אמרו לי את זה, ואני אמרתי, אז מה? תראה, זה נכון שאי אפשר למכור את זה, אבל אנחנו יכולים לעשות, בין אלה שעושים לנו לייקים, לעשות הגרלה. ומי שזוכה, ומי שזוכה יוכל לראות חינם את הלקט שלנו ביום שישי. שבו יש לייקים. שגם שם אפשר להכניס לייקים. ודאי. יהיה לנו לייקים. למה אתה מזלזל בלייקים, תגיד? אני לא מזלזל בלייקים. שיהיה לנו כמה שיותר לייקים. בתמימותי אני שואל... חברים, יש לנו בקשה. למה לי לייקים? נצלו את זה. שמו את הברקוד הזה. יש לנו פייסבוק. נצלו את זה. אל תיתנו את זה סתם ללכת. הציפו אותנו בלייקים. מאמץ יצירתי עצום עשינו כדי להגיע... עכשיו, ב500,000 לייקים, תשמע, אולי יעריכו לנו חוזה. תחשוב על זה. יעריכו כבר. עוד שנה. פחות או יותר עד מוות יעריכו לנו. שלום. חייכם, קצת לייקים, קצת, לא הרבה. מה אנחנו מבקשים? עולה לכם הלייקים?